טבלה מעניינת שמאשרת את דברי פרופסור אומן, פרופסור ישראל אומן מזהיר, יש סכנה של חורבן השמאל ישלט בכוח המדינה ויחריב אותה. נו, פרופסור שקיבל פרס נובל, דווקא הדברים מתאימים להבנת המציאות. הוא כנראה מבין טוב את המציאות, ונראה טבלה שמאשרת את הדברים שלו, בדאגה מאוד לא פשוטה. אם כן, נראה טבלה מאוד מעניינת, שביסודה השמאל להרוס ישראל קודם בתורה. אם כן, כדאי לעקוב טוב טוב אחרי הטבלה, ולראות שהיא מאוד משמעותית. פעם אחת בתורה מופיע ביטוי שמאל יהרוס, כן? שמאל יהרוס, את מה יהרוס? הגישה הכי טובה, את ישראל, פשוט לא יאומן. אתם רואים בשחור שמאל יהרוס את ישראל, בדיוק מה שאמר, את מדינת ישראל. והמעניין ביותר פה ההופעות מסביב, שמוסיפות הרבה. נו, מי אלה שעומדים מאחרי זה? נראה פה איזה שמות מעניינות. דבר ראשון, יש פה ליברמן, ידוע, השנאה שלו, נתניהו עושה הכל לבטל את הממשל הזאת, להפיל אותה. וכמובן שלפיד, מופיע פה באדום, לפיד, לא ספק. ויחד עם זה ידוע דן חלוץ, כן? ואחרים, נסתכל ונראה פה מאוד מעניין, שבאמת ידוע שהשמאל קשור למלאך של המלאך שנקרא סם, סם קל. הוא נקרא ככה בגלל שעושה לשמות עיני קל בעולם, לא עושה השגחה, לא עושה תורה, לא עושה יהדות, זה בדיוק השמאל. ומופיע פה, המעניין שמופיע פה גם, זה דילוג קטן יותר כמובן, אתם רואים שמופיע פה בשחור, דילוג קטן. והמעניין שהנקבה המייללת היא היוד של ליברמן, אתם רואים פה? למד, הלמד של ליברמן, למד, למד יוד, למד יוד תו. זאת קליפת התאווה של ישמעאל. אז זה מתפללים בתפילה, שלוש פעמים ביום, הסמן יגון והנחה. יגון והנחה זה הסם, כן, השמאל, שרוצה לשמות עיני קל בעולם, והמייללת, למד יוד, למד יוד תו, הם כבר בהיללות לעולם. כל זה מלמד אותנו איפה אנחנו, כן, כמובן, מצב קשה. מעניין שהשם מופיע פה פעמיים, מראה שזה כוח חזק ביותר. השנה שמופיעה פה זה תשפ"ב, זאת אומרת, השנה ש... ההתנגדות התחילה בצורה מאוד קשה. וממשיכים עוד, מה רואים פה? וחלוץ מופיע. יש משיח, נו, ידוע שזה הסימן לפני המשיח. כשהגמרא אומרת, מופיע פה דילוג די גדול של השנה הזאת, תשפ"ג, נושא שביעית, נו, מקווה שזה יהיה ככה. אבל הכל כמובן תלוי בשבועה. ושמירת התורה. אם כן, טבלה מעניינת, והעובדה ששמאל יהרוס מופיע פעם אחת, והרגישה כתובה את ישראל, ומפחיד, וזה בדיוק מה ששמענו. ערוץ 14, טוב. דברים נכונים, אמיתיים, שלצערנו ברורים
עצמו לפירוש ממש עושה הכל להתנתק מיהדות, ליברמן, לפיד, כן, לא. זה מה שלצערנו הורס, הורס את המדינה, ואחר צילום את המדינה הביאו חורבן גם. מיעוט קטן כזה שעשה רעש, כאני יודע, הסיפור מפורסם, כן? ושרפו אז את האוצרות, אני יודע, הסיפור נו, היום גם עושים את השרפות במחאות האלה. מצב מאוד לא פשוט, ובאמת הדברים שנאמרו שם, דברים כדרבנות, וממש, כדי לשמוע אותם קצת מההתחלה, עוד פעם, זה ממש דברים מדהימים.